אז מה קורה לכם? כאן ניתאי פרי, בערוץ של ניתאי פרי, ואנחנו בסרטון חדש של פורטנייט, ומישהי פה רוצה להגיד לכם שלום. בואו אני אראה לכם אותה, החדשה הזאתי, זאת הצוקית שלי, רוצה גם להיות איתנו. ואנחנו מתחילים משחק פורטנייט, שיש בו כמה קורות חדשים. שיחקתי בקצת, להבין את המקום וכל זה. אני רוצה את האמת, נכון? בואו נראה איזה מקומות יש. בואו אנחנו הולכים שם. אני יודע שאיפשהו פה יש את הבוס. איפה הבוס לעזאזל? אני שמץ, נראה לי פה. אני סתם סתם, כי אני לא יודע איפה באמת. יאללה, שים. אם אתם רוצים לדעת לאיפה כל כך נעלמתי בסרטונים, אני אגלה לכם הכל בסרטון הזה. וואי, באמי, בואי. קיצר. אז אני לא העליתי הרבה סרטונים, כי לא היה לי איזה סרטונים לעלות. ואני אעשה עוד מעט, גם יש עוד מעט הגרלות בסקיל הבריינרוד. אם אתם רוצים שנתחיל סדרה בפורטנייט, שאני מעלה כל יום סרטון, תכתבו בשורט האחרון שלי. ואז ככה אני אדע. או שתכתבו בערוץ וואטסאפ, שאני אשלח לכם קישור היום. ואני כבר אומר, זה ערוץ, אוי, שגם נפלתי לי, לא. אוי, לי. זה קיצור, זה ערוץ וואטסאפ, אני לכם שם כמה דברים. ושם אתם תדעו איזה הגרלות יש, איזה זה וזה. התחלנו במקום לא כזה משהו. אני מבין פה. בננה שומע, אני זוכר בפעם קודמת בצ'פטר 5. שמע, הסתפרת, נכון? תביא את הכסף! אחי, די, תביא אותי, תודה רבה על הנשק, תודה. ומי שחושב שאני לא יכול כל כך לשחק בזה ואני גרוע מזה, אז מי שרוצה שאני אוסיף את הנעשה קרב, שירשם בתגובות. ואם אין תגובות בסרטון, אני משתחמם, אני מתחשמל. אנחנו פה בצ'אנור. יש לנו קצת חיים, למרות שאין לנו כל כך נשקים טובים. יאללה, נמשיך. אוקיי, אני רוצה לענות על שאלה שהרבה מהצופים שאלו אותי. אתם רוצים שאני אגיד לכם? למה אני במקום הזה? אני יכול לברוח. אז הרבה שאלו אותי למה אתה לא מעלה כבר סרטונים בסרטונים שאנחנו מעלים עכשיו. איך אני אגיד? אני אמרתי כבר גם כשהתחלנו את הסרטון שאני אני לא יודע כל כך איזה סרטון לעשות. אז כן, אני סתם מעלה סרטונים. וואי, מאמי, התוקף שלי לא רוצה כאילו להניח לי, שיט, למה עשיתי את זה? אני מתרכז גם במצלמה. הנה, נו. איזה? צ'אט, מה זה? נו, זה הדבר הזה. הנה, עכשיו זה יסתדר. יופי. אז קיצור, רציתי לומר לכם רגע. זה לא נורמלי. אחי. למה אתה ככה? בוא שנייה. אני מעלה היום או מחר סרטון מה זה מצחיק שקרה לי, ובוא אני אגיד לכם עכשיו מי שצופה בסרטון ובזה אני מתחיל ממחר סרטון בכל יום. אתה יודע שכמעט אני לא מעלה, והנה זה קורה. ואם אתם שואלים אותי מה עם היום הכן, אני חייב קודם כל אני קודם כל אחשוב על זה, בכלל לעשות. לא, למרות שאני יודע, עברנו הרבה סאבים, הרבה יותר מ-400. אני חייב לקנות מצלמה. קניתי כבר, אני חייב שיהיה לי עזר שיערוך בסרטונים. לא שורטים, כי שורטים אני יודע. אבל סרטונים. נו, בוא שנייה. בוא נלמד אותך משהו בבור. תודה רבה.
זה בן אדם חביב. איזה... הנה הבוס, תודה לאלוהים, תודה לאלוהים. יו, אתם מבינים, אני מחפש את הבוס שעתיים לפני הסרטון. אתם לא מבינים? מה זה? שנייה. קודם כל בא לי להרוג אנשים. יש! שמע המשחק הזה מלחיץ אותי. אני אקח את העיר המטורף הזה. אני אגלה לכם משהו בסרטון שעומד להיות מחר. איך אני אסביר לכם? אני לא אעלה את אותו סרטון, כי לא שמו בסרטון הזה. אני לא יודע מה, אבל יצא לי בכדורים של הנשקים. יצא לי אשכרה 6-7. כמעט כל הכדורים שלי היה 6-7, ואני כזה, what the hell? הבוס פה? אל תגידי שהוא פה ואין חיים. לי יקשיב איתו. אתה פה, איפה הבוס? אחי, איפה אתה בוס, אדוני? הג'וני לא אומר לי, הג'וני. יאללה בוס, תגידי איפה אתה באמא שלך. איפה הוא? צ'אט, איפה הוא? דמה, נראה סתם להביא. מה זה? אדוני, מה זה הדבר הזה? אני לא אגלה לכם עכשיו. מה? מה זה? יו, אני רואה איזה מקומות. טוב, עכשיו אני חייב למצוא את הבוס. קצת מביך, אני מת. הבוס פה, אני יודע. איפה הבוס? אני רואה אותו במפה. אולי פה בעצם? מה זה? אני משתגע, איפה הבוס באמא שלי? איפה הוא? נראה לי הוא למעלה. אדוני הבוס, אתה פה, נכון? הנה הוא, נראה לי. איזה נשק. לא מגיע. לא. לא. טוב חברים, ביי. טוב, שחי.